קבוצה של חוקרים שבילתה 8 חודשים בתוך מבנה דמוי אוהל או כיפה ליד הר געש בהוואי, יצאה אחרי מילוי משימתה. תכף נראה 2 מהחוקרים שיוצאים מתוך המבנה הזה, והמטרה של הניסוי החברתי הזה, לא רק חברתי, גם ניסוי בתפקוד על אדמת המאדים, היה להכשיר אנשים לקראת טיסה אל גרם שמיים מרוחק. זה הרעיון. עכשיו, קבוצות כאלה פועלות במקומות שונים בעולם, ומטרותיהם שונות, אבל כל הידע הנצבר נאגד, בסופו של דבר הוא יזין אותנו כאשר נצטרך או נרצה לחלץ מהמקום הארור הזה לפלנטות אחרות. רוי נאור הוא גיאולוג פלנטרי ממכון ויצמן, והוא עצמו מתכוון להיכנס למין חלל סגור כזה, נכון, בקרוב. אז בוא נדבר במילה אחת על המשימה שהסתיימה בהוואי. מה ביקשו להשיג שם? אוקיי, תודה ירון. בעצם המשימה ארכה בדיוק שנה. היא הייתה תחת הנהגת אוניברסיטת הוואי במימון של נאס"א, כשהמטרה העיקרית הייתה מטרה של מחקר פסיכולוגי רפואי, לראות השפעות של בידוד על צוות של חוקרים במשך שנה שלמה, לנסות להבין מה המדדים שמשפיעים, איך אפשר לשפר עבור מחקר אמיתי שיתבצע במאדים את התפקוד של הצוות. והם לא הורשו לצאת משם במשך שנה מתוך המבנה הזה? חלק מהמשימה, אנחנו קוראים לזה משימה אנלוגית, חלק מהמשימה האנלוגית בעצם עשתה סימולציה שהם כן יוצאים מהמבנה, הם יוצאים רק עם חליפות חלל, בעצם כמו שהם יגורו במאדים, הם יצטרכו לצאת עם חליפות על מנת לבצע את המחקר שלהם. אנחנו עושים ניסוי כזה באח הגדול, באופן קבוע, שוב ושוב. זה דומה ושונה, יש פה הרבה יותר קונספט של מחקר מדעי. כן. הם לא מנוטרים ברמה הזאת, הם מנוטרים יותר על פי תפקודים רפואיים. כן. כל אחד מהם מנהל באמת בלוג, אבל זה מאוד שונה. כן. עכשיו, מה תהיה המשימה של החבורה שלך? איפה היא תיקלה? אז אני בעצמי יוצא בחודש ינואר למשימה אנלוגית גם כן, אבל לא בהוואי, אלא במדבר יוטה בארצות הברית, למשך שבועיים, לא שנה, לא יכול כל כך הרבה. המטרה תהיה לעשות proof of concept, להוכיח שניתן להשתמש בהדפסת תלת-ממד מהחומר המקומי, על מנת לבנות מבנה במאדים. בעצם, אם נרצה לבנות מבנה במאדים, לא נוכל להביא את החומר איתנו, זה פשוט עלות אנרגטית גדולה מדי. אם נוכל להרים את האדמה בפני השטח, להעביר במדפסת תלת-ממד ולייצר מין לבנים, מעין לבנים שמתחברות אחת לשנייה ונאטמות, יש סיכוי טוב שנוכל להתקדם עם המעבר אולי המחקרי למאדים. ומה אופיו של המבנה שבו תימצא? אז המבנה עצמו הוא מאוד קטן, הוא לא דומה למבנה שבהוואי. הוא מיועד גם כן ל6 אנשים, הוא הרבה יותר מחקרי. הם פחות חוקרים השפעות פסיכולוגיות, אלא כל אחד, אני בתור גיאולוג הולך לבצע שם את המחקר הגיאולוגי שמעניין אותי. ומאדמת מדבר יוטה? כן. זאת אומרת, אדמת מדבר יוטה במקרה זה מדמה את קרקע המאדים. אנחנו יודעים מה אופייה של קרקע המאדים, נכון. ושהבאנו משם דוגמאות כבר. כן. אז אנחנו יודעים, זה דומה באמת? אז האמת שגיאולוגית זה לא כל כך דומה. במאדים רוב השטח הוא וולקני, בעצם בזלת, בעוד שבמדבר יוטה זה תערובת של דברים. ההרכב המינרלוגי בסך הכל דומה, אנחנו צריכים סיליקה לייצר זכוכית. ובסופו של דבר אנחנו קבוצה של חוקרים, אני מתפקד בתור גיאולוג, האחרים מהנדסים, יש לנו ביולוגית, יש לנו אפילו אמנית שתעקוב אחרי העשייה שלנו. אנחנו נקראים צוות פרימה, זה השם שלנו, צוות מספר 173, ואנחנו... למה 173 קבוצות כבר התנסו? נכון, המקום הזה קיים מ-2001. תגיד, אז מה, כשאתם מסתכלים על המידע שנצבר בכל הניסיונות האלה, כן. אמרנו שהיו 10, אולי אפילו כן. 100 ניסיונות. האם אנחנו מוכנים לנסיעה, קפטן? אני חושב שרוב הדברים ידועים בקשר לשהייה שם. מי שראה את הסרט של מרק ווטני, הרבה ממה שצולם שם אכן אפשרי. בסופו של דבר, כרגע הקשיים הם איך להגיע לשם, ואפילו יותר מזה קשיים פוליטיים של איך לממן את זה.
כי בסופו של דבר, אם זה באחריות נאס"א לעשות את זה, צריך שהציבור האמריקאי יתמוך בזה. אם זה יהפוך להיות שוק מסחרי, אז השוק עצמו יכתיב את זה. והאמת שהרבה פעמים אותנו מעניין, בכלל לא המשימות האנלוגיות יכולות לשמש למחקר, יכולות לשמש למהנדסים אפשר ליישם גם, יביאו גם להישגים מסוימים שאפשר ליישמם בארץ. נכון. עד שאנחנו נוסעים לשם. תגיד, בואו, יש לנו עוד דקה אחת, והייתי רוצה לנצל אותה לטובתך. אתם יוזמים מין, איך לומר, אוניברסיטה מעשית כזאת לילדים ובני נוער, שאותם אתם מכשירים למחקר חלל. נכון, אז בעצם מה שאמרתי זה שמשימה אנלוגית ניתן לנצל עבור מחקר, עבור ניסוי כלים הנדסיים, וגם למטרות חינוך, מה שנקרא Outreach. אנחנו במכון ויצמן, מכון דוידסון, הגשנו פנייה לקול קורא של סוכנות החלל, לבצע מעין הכשרת אסטרונאוטים לבני נוער, שהמטרה היא באמת חינוכית, שילמדו שישתמשו בכלים מדעיים, בתוכם הם ילמדו פיזיקה, ביולוגיה, גיאולוגיה, על מנת ליישם במשימה אנלוגית שאני מקווה שנבצע כנראה במכתש רמון. בוא נראה משהו. I can give you my personal impression, which is that a mission to Mars in the close future is realistic. I think the technological and psychological obstacles can be overcome. Just showing that it works, you can actually get water from a ground that is seemingly dry. It would work on Mars, and the implication is that you would be able to get water on Mars from this little greenhouse construct. זה כשהם נחלצים מתוך האוהל שלהם, שני האנשים. תודה רבה לך, רועי. תודה רבה. דוקטור רון שליימר.